יום טוב בעבודה, זה לא יום משעמם. יום טוב זה יום שהצלחתי להביא את הפסיכיאטרית הביתה לביקור. גם אם זה באוטו שלי הפרטי, אבל הצלחתי להביא אותה ולקבל איזושהי הבחנה. יום טוב זה יום כמובן שקשיש מסכים באמת לקבל מטפלת. אחרי שחודשים אנחנו מנסים לשכנע אותו. שלום. איזה שירותים אין לך? לא נותנת לי לסיים משפט. תביני שלכל עובדת פה יש 400 מטופלים. אין לנו אחד. ויש לנו מקרי חירום, ככה אנחנו עובדים לצערנו. אם את רואה שמשהו מתעכב, זה לא בהכרח כי העובדת לא טובה או לא מתייחסת אלייך. אפשר להיכנס? יופי. מה שלומך? איך את מרגישה? מה, למה את בוכה? אני יכולה לשבת פה לידך? אפשר לעשות סיבוב בבית? בבקשה. תכין לך אוכל, ומי מחמם לך אותו? אל תיפגעי שאני שואלת זה, אולי נראה לך באמת שאני רק מתוך דאגה, אל תיעלבי שאני שואלת אותך שאלות כאלה. גם שברה שהיית אצלך, היא פתחה לך את הדלת? שהייתה במצב סביר. זה עובד הסוציאלי. שלום. את פה לבד בבית? כן. הרופאה קבעה שאת צריכה לקחת טיפול תרופתי. את לוקחת? לא. בכלל? לא. שילמת כל החיים שלך ביטוח לאומי. מגיע לך עזרה, לא מגיע לאף אחד להזדקן ככה לבד. את לבד. אני לא רוצה אף אחד. גם דוקטור אוקון וגם הבת שלך מאוד דואגות לך. צו שלך, אנחנו לא רוצים לקחת סיכון שמשהו יקרה לך בגלל שאת לבד. כיף לי לך. אני מאמינה לך. כיף. זה לא יעזור לך. אפשר לעשות את זה גם בניגוד לרצונך, כמה שזה נשמע חמור. כדי להגן עלייך. אני יכולה היום ללכת לבית המשפט ולהוציא צו שיאפשר לי להוציא אותה מהבית ולשים אותה בבית אבות, בניגוד לרצונה. אבל את לא רוצה. ואני לא רוצה. אני לא רוצה כי זה אקט מאוד מאוד קשה. זה שלילת החירות של הבן אדם במלוא מובן המילה. זה ממש לקחת אנשים, לקחת להוציא בן אדם מהבית שלו, מהמבצר שלו, ולשים אותו במקום שהוא לא רוצה, זה כמו כלא. לבית משפט, רותי ואני. תור לעורכי דין בלבד, לפקידות סעד אין טוב. אבל היום זה יום מדהים. התחלנו על יום מצוין, על אנשים, אחרי שזה יהיה צבאים. אני פתוח תיק. מי שופט תורן, את יודעת? התחלנו יום עם מזל, רוצים להמשיך. אני מקווה. התיק עוד לא נסרק, שוב, לכו, תחזרו עוד 10 דקות. אנחנו מדברים על חוק הגנה על חוסים, שזה חוק שנועד להציל חיים, שזה חוק שצריך להפעיל אותו מיידי. אנחנו צריכים לעמוד בתור. יכול להיות שאנחנו, יש שם 5-6 שעות, 7 שעות נמתין. לא, אתה חייב לעשות פה סדר. אף אחד לא יודע לפתוח תיק חוסים. חוץ ממך. אתה לא מבין מה? רק אתה. 4 שעות הייתי פה. מתזזים אותי ממקום למקום, שלא יודעים איך פותחים את התיק, מי צריך למנות שופט, אם הולכים לשופט תורן. חוסר ההבנה הכי מינימלית למה אנחנו עושים פה ומה התפקיד שלנו. לפני שנת... איזה יום מתחיל לנו... יש לי פרפרים בבטן, אני אומרת לך. זה הולך להיות קשה. הולך להיות אחד הדברים. אני חושבת שכדאי שתביאו לה את הדברים שסנטימנטליים. מה נראה? את כל העונות האלה סנטימנטליים. נביא לה, את מדברת שבשה. ברור שזה יהיה טיפה בעיה. חנן מעדכנת שהתקבל צו. אני
מה היא אומרת? איך היא? גם היא בוכה. גם היא בוכה? זה לא יהיה קל, אני יודעת. אני יודעת, זה הולך להיות קשה. האישה חזקה יותר מאיתנו. כן. לראות המשתוללת, היא תשתולל. נסעתי עם אח שלי לחתונה, ופתאום כאילו הוא התחיל לדבר על זה ש... על אימא שלנו. כן, בדיוק כמו שאנחנו עוברים עם הילדים, אותם ילדים שכאילו האימא הזאת החזקה, מתפקדת, זאת שמנהלת את הבית, זאת שמנהלת את כולם, שפתאום היא הופכת להיות חלשה, שאתה לא מזהה אותה אפילו, שאתה לא מזהה את, את, את האימא, אתה לא מזהה את אותה אישה, זה כאילו אישה אחרת. חוק הגנה על חוסים, להוציא, להעביר קשישה מבית, מהבית לבית אבות, ואנחנו צריכים את עזרתכם. האמבולנס הגיע. ענבל השיגה את צו בית המשפט, חודשים של טיפול מתנקזים אל הרגע המתוח הזה, ועכשיו הכל תלוי בשיתוף הפעולה של מד"א והמשטרה. היא מתנגדת, בוודאי. היא לא מוכנה לצאת. היא נעלה אותם בבית עכשיו, אמרה להם אני לא יוצאת וגם אתם לא. כן. הוא אומר לי, תזמיני אמבולנס פרטי. ואני אומרת לו, ובתור מה אמבולנס הפרטי ייקח אותה? באיזה זכות אמבולנס הפרטי יפעיל כוח? נגיד אישה זקנה. ענן, שמע, יש בעיה קשה. בסופו של דבר היה צריך להפעיל כוח, מי יוציא אותה, והם לא החליטו ביניהם למי מותר להפעיל כוח ולקחת אותה. מד"א לא רצו לתפוס אותה ולקחת אותה, והמשטרה לא רצתה להפעיל. הוא אומר שזה לא התפקיד שלו. מתקשרים לכל המפקדים במשטרה, הם כרגע בישיבה, אז אין לי מי לדבר. הוא אמר לי, תתקשרי עוד שעה, והוא פשוט הלך. פשוט סגרו את הדלת והלכו. כל העבודה, ירדתי מיון. באותו רגע, כאילו, רציתי שיהיה את המניו הזה שיגיד, אתה עושה ככה ואתה עושה ככה, אבל זה לא היה. בסוף אני נשארתי לבד. כולם הלכו ואני נשארתי לבד, ופחדתי. פחדתי להשאיר אותה בבית. ברגעים האחרונים אני כאילו אומרת, רגע, עשינו, לא היה לנו ברירה. תמיד יש את הספק. ככה אני רואה את האחריות שלי, היא עצומה. זהו, אני צריכה לדחוף מים.